חשבנו לדבר על האושפיזין שלנו בהושענא רבה, דוד המלך. השנה נאסר עלינו להזמין אורחים לסוכה, אז זה רק מחייב אותנו להקפיד יותר באושפיזין, ולדבר על האושפיזין בכל יום, והיום הלילה האושפיזין שלנו הוא דוד המלך. מכל מיני פרשות שעוסקות בדוד המלך, בחרנו להתמקד בפרשייה קטנה שבדרך כלל פחות עוסקים בה. ספר מלכים א', למעשה כבר הספר שבו דוד פותח במילים, המלך דוד זקן, פותח בסיפור קצר, כל כך קצר שאני פשוט אקרא את הפסוקים. והמלך דוד זקן בא בימים ויחסו בבגדים ולא ייחם לו. ויאמרו לו עבדיו יבקשו לאדוני המלך נערה ותולה ועמדה לפני המלך ותהי לו סוכנת ושכבה בחיקך וחם לאדוני המלך ויבקשו נערה יפה בכל גבול ישראל וימצאו את אבישג השונמית ויביאו אותה למלך. והנערה יפה עד מאוד ותהי למלך סוכנת ותשרתהו והמלך לא ידע. עד כאן סיפורה של אבישג השונמית. אנחנו פוגשים את אבישג השונמית בהמשך בהקשר קצר, שכאשר אחרי מותו של דוד, אדוניה בן חגית, שביקש למלוך, ובסוף התרגיל שהוא עשה נכשל, הוא בא אל בת שבע אם שלמה, וביקש רק שאלה אחת קטנה, תבקשי שלמה בנך, שייתן לי את אבישג השונמית לאישה, וכאשר שלמה שומע את זה, הוא מאוד מאוד כועס, והוא אומר שאדוניהו הוא היום יומת אדוניהו על הבקשה הזאת, ובזה בעצם נגמר לגמרי הסיפור של אבישג השונמית. השנה שאני רוצה לדבר עליה ולפחות לפתוח בה היא מה ראה מחבר ספר מלכים לפתוח בסיפור על אבישג השונמית, סיפור לא כל כך מחמיא לדוד ככלל כל התיאור הזה, ומה עניינה של אבישג השונמית ככלל? כן, התחיל אולי במדרש חז"ל, והמלך דוד זקן בא בימים ויחסו בבגדים ולא ייחם לו. חז"ל אומרים לנו שהואיל והוא ביזה את הבגד, וזה בסיפור שהיה לו במערת עין גדי עם שמואל, שמואל א' פרק כף ד', ושם כתוב ויקום דוד ויכרות את כנף המעיל אשר לשאול בלט. ויחר כן ויחלב דוד אותו על אשר קראת את הכנף אשר לשאול. אז חז"ל אומרים שהואיל והוא ביזה את הבגד, אז הבגדים לא חיממו אותו כשהיה זקן. על פניו גם נראה שכריתת הבגד היה בדבר נכון. הרי הוא אומר לו שם, בהמשך, ואבי ראה גם ראה את כנף מעילך בידי, כי בחורתי את כנף מעילך ולא הרגתיך, דעו ראה כי אין בידי רעב הפשע ולא קטעתי לך. ובאמת בגלל זה שאול רואה כמה דוד צודק ונשבע לו ומנהל איתו מסע ומתן של אהבה ושלום. בספר הבדיחה והחידוד של דרויאנוב מובא שמכאן ראיה שסוכנת דוד לא ביזה אף פעם. רק בגד. אז טוב, בכל אופן, משהו מעבר לעניין של בלטשחית שיש כאן בדבר הזה, הרי לב דוד היכה אותו. כלומר, כשדוד קראת את הכנף של המעיל, הוא לא חשב על זה שהוא יוכיח מזה שהוא לא הרג אותו, הוא בסופו של דבר הפך את זה לטובה, אבל הוא קראת את הכנף כדי להזכיר לו, אני אמור למלוך במקומך, ממש כמו שכתוב, וישוב שמואל ללכת ויחסך מכנף מעילו ויקרא, ויאמר אליו קרא השם את ממלכות ישראל מעליך. והנה כאן העונש, שבא עליו בנו, אדוניה בן חגית, ורוצה לקחת ממנו את המלכות עוד בחייו, ויעש לו רכב ופרשים וחמישים איש רצים לפניו, ורוצה לקחת ממנו את המלכות בחייו ועל כורחו ולא בטובתו, שהוא רצה לתת את המלכות למישהו אחר. הסיפור שלנו מתחיל מהשאלה, המלך דוד זקן, מי יהיה המלך? ויחסו בבגדים ולא יחם לו, נושא שלא קל לי להיכנס אליו בציבור, אבל אני חושב שאין ברירה.
זה מעיד על בעיות בזרימת הדם, אדם שאי אפשר לקמם אותו מבחוץ, זה מעיד על בעיות מזרימת הדם שנובעות באמת מזקנה, בעיות כאלה בזרימת הדם אומרות למעשה, קרב היום שדוד יאבד את כוח הגברה שלו, לא יוכל להוליד ילדים. וכאן החרדה הגדולה של העבדים. דוד לא יוליד ילד. מי יהיה המלך? מה הבעיה? הגמרא אומרת, 400 ילדים היו לדוד, כולם בגדלי בלוריות, כולם בני יפת תואר. אבל לכולנו ברור שכל אלה שחוקבים שם על סוסים, הם לא בדיוק מתאימים. אין מישהו שמתאים להחליף. אמנון הבכור נהרג. כלאב שבאמת כנראה היה צדיק גדול כמו שאומרים חז"ל, מכל מיני סיבות שלא נביא אותם עכשיו נעלם מן התמונה. אבשלום שנראה באמת מאוד מוצלח, כבר איננו. מי נשאר? נשאר שלמה. הרי דוד הבטיח לבת שבע, איש איננו מעוניין בשלמה. שלמה הוא בן של בת שבע, זה מזכיר את אבון, לחרפה הגדולה שהייתה במעשה דוד ובת שבע, איש איננו מעוניין בכך ששלמה ימלוך, הוא לא נראה רלוונטי. ועל פניו נראה שאין ברירה. צריכים לשדך למלך אישה. מיכל ירדה מהתמונה, היא הייתה אולי הראויה ביותר, אבל היא ירדה מן התמונה, וזה לא היה לילד עד יום אותה, כלומר שדוד בעצם ניתק את יחסיו האישיים איתה, זה לא הקרות, שהוא ניתק את יחסיו האישיים איתה. ורוצים אישה חדשה, ודוד ברגע האחרון שיוליד ילד, הם אומרים את זה בלשון נקייה, אבל די ברור שכשאומרים למישהו על סוכן שתשכב בחיקו, זה לא כדי לחמם אותו, זה כדי לקיים כאן יחסי אישות, היא תהיה אשתו והיא תלד לו את הילד. דוד לא מוכן לעשות את זה. לא בגלל הנזרות מחיי אישות. הוא נשבע לבת שבע, והוא לא מוכן לשמוע על הולדת עוד ילד שיהווה פה אלטרנטיבה. ולכן הוא מקבל אותה כסוכנת, אבל כתוב ותהיל המלך סוכנת, ואת שרתהו והמלך לא ידעה פירוש הדברים שיגבלו שכבה בחיקו, חלילה מי להעלות כזה דבר לדעת. הם הביאו שתשכב בחיקו כדי שתהיה לו לאישה ותלד ילד. הוא לא הסכים כיוון שהוא נשבע לבת שבע. ואז כשדוד לא מצליח ועובר זמן, לא מצליח במרכאות, ועובר זמן וכולם מסתכלים ואבישג לא נכנסת להיריון, כנראה עבוד. ואז אדוניה אומר, אני אמלוך. וכאן אנחנו מגיעים לשאלה קריטית. ראיתי אחד מגדולי מבקרי המקרא החשובים, פרופסור חשוב מאוד, לא אזכיר את שמו, שמתאר פה את החשבונות של נתן שהתערב בעסק הזה, שעשה את החשבון אצל מי הוא רוצה לחמם את עצמותיו הזקנות לחומו של איזה תנור. כלומר, נתן הנביא מבקש פה משהו מתוך אינטרס אישי ומתוך קשרים שלו. חלילה וחלילה מלהעלות כאלה דברים על הדעת. בואו ננסה לחשוב שאדוני המלך. אני לא מדבר על זה שהוא לא אישיות מתאימה. מקדש לא היה נבנה. הרי זה בדיוק היה הבטחה של הקדוש ברוך הוא לדוד. אם אנחנו רואים בדברי הימים, אם אני אקח דוגמה אחת, איך שדוד מחנך את בנו לדבר הזה. והיא אומר דוד, אני קורא בפרק כבד, ואומר דוד שלמה בני נער ורח, והבית לי לבנות לאדוני, להגדיל למעלה, לשם ולתפארת לכל הארצות. הכי נענה לו, ויחן דוד לרוב לפני מותו, ויקרא לי שלמה בנו, ויצווהו לבנות בית לאדוני אלוהי ישראל. ואז הוא מלמד אותו את הכל, והוא אומר לו, אתה בני היא אדוני מח, והצלחת ובנית בית אדוני אליך כאשר דיבר עליך, אך ייתן לך אדוני שכל ובינה, ויצבך על ישראל, וישמור את תורת אדוני אלוהיך. בהמשך מתואר איך שהוא מלמד אותו את כל תבנית המקדש ואת כל תבנית הכלים במשקל זהב לזהב ולכסף לכסף, ואת כל הדברים איך הוא מלמד אותו ומחנך אותו. אדוניה היה הולך לבנות בית, הוא ידע מה זה בית, זה עניין אותו. נתן מתערב בגלל שזה הסיכוי היחיד. אבל יש כאן הדגשה, דוד לא היה מוכן לשום אלטרנטיבה לשבוע שלו. אולי הוא התרפא באותו יום שאדוניה אמר אני אמלוך, ובאמת קיבל על זה נזיפה גם מבת שבע וגם מנתן הנביא. אבל ברור לחלוטין. הוא נשאר נאמן לשבועתו לבית שבע, ממנה הוא יוליד את הילד שיבנה את מקדש השם.
אני ברשותך רוצה להציע כיוון אחר. אני חושב, קודם כל אני אתחיל ממה שאני מסכים בהחלט, שיש כאן בכלל התייחסות, אם אני מבין נכון למי רמזת כאן, שבעצם דוד בכלל לא נשבע את השבועה הזאת לבת שבע. יש את הטענה שכמה מהמבקרים טוענים שבעצם עבדו פה על דוד. נתן אומר, היה לו את הסיבות שלו לרצות ששלמה יהיה המלך. הוא אומר לבת שבע, בואי תגידי לדוד, אתה נשבעת ששלמה בנך אם לא חריי, אבל לא מצאנו שבועה כזאת בכל ספר שמואל. רגע, רגע, אני לא, אני רק אומר, אני בנקודה הזאת מסכים איתך שדבר כזה הוא לא נכון. יש לזה כמה ראיות, ובראש ובראשונה מפני... רק הערכת, קטנה. אני נעלב בשבו של דוד. אני היום בן 70, ממש כמו שהיה דוד, ואני עוד לא סנילי, אף אחד לא יכול לספר לי כאלה. יפה, זאת, אני לא יודע אם הראיה היא דווקא זאת הראיה המוחצת, אבל אני כן יכול לומר שכל מה שאנחנו רואים מהמשך הפרק, מהדרך שבה דוד מדריך את צדוק ונתן איך להמליך את שלמה, ואחר כך בפרק ב' יש לנו צוואה מפורטת עם זיכרון מצוין, מה עשה לו יואב, ומה עשו בני ברזילאי, ומה עשה לו שימי בן גרה, אז את הדבר הזה אפשר בהחלט למחוק. אבל לאור זה אני רוצה לנסות להסביר בצורה אחרת ברשותך את הסיפור של אבישג. למעשה הפרק הזה מעורר תמיהה. אם הסכמנו שאכן הייתה שבועה של דוד לבת שבע על שלמה, למה הוא לא עושה דבר? למה אדוניה בן חגית מתנשא למור, אני אמלוך ולא עצבו אביו מימיו? הרי המלך דוד זקן בא בימים, כמו שאומר לו נתן עיני כל ישראל אליך, ודוד לא עושה כלום. ודומני שהפרק הזה שלנו מציב שלוש תשובות למה דוד לא עשה כלום עד שבשרפו של דבר הוא כן עשה. והתשובה הראשונה היא מצבו הנפשי של דוד. כל התיאור הזה של דוד, של מלך שנמצא במצוקה ומחפשים ועושים חיפוש בכל גבול ישראל ומחפשים מישהו שיושיע אותו מהמצוקה שלו, הרי מזכיר לנו שני סיפורים נוספים בתנ"ך. איפה עוד מצאנו מלך במצוקה שעושים חיפוש בכל גבול ישראל ומוצאים איזה דמות שבאה ואמורה לעזור לו במצוקתו הנפשית? אז קודם כל זה מזכיר לנו את הסיפור של שאול במצוקה הנפשית שלו עד שמביאים לו את דוד. זה גם מזכיר לנו את אחשוורוש. כל הפרק הזה יש השוואות לא מעטות לסיפור של אחשוורוש. אבל בניגוד לשני הסיפורים האחרים, שבהם בסוף צמחה ישועה למלך, באמת רווח לשאול, ואחשוורוש מצא באסתר ואהב אותה, דוד הוא היחיד מהשלושה שהמטרה וחם לאדוני המלך, ואני רוצה להבין את הפסוק הזה כפשוטו, כתוב, ותהי למלך לסוכנת ותשרתהו, לא כתוב שהיה לו חם, אלא באמת לא יצא שום דבר, הוא קיבל סוכנת, בסדר, מה הוא צריך עוד סוכנת לבית? כל הפסוקים האלה באים לומר דבר אחד, דוד במצוקה נפשית קשה מאוד, ושום דבר לא עוזר לו. ולמה? בגלל שתי מילים. ושכבה בחיקך. בפעם הקודמת בתנ"ך, שאנחנו מוצאים את הצירוף של ישכב בחיק, זה הרי לקוח מפרשת כבשת הרש, בחיקו תשכב, יש כאן רמיזה למצבו הנפשי הקשה של דוד, שאנחנו רואים אותו בעצם מכל החצי השני של ספר שמואל ב', הוא נמצא במצב קשה מבחינה נפשית, חטאתי נגדי תמיד, הוא פסיבי, הוא פסיבי מול אמנון, והוא פסיבי מול אבשלום, והפסיביות מגיעה לשיאה. כאן, בסיפור של אבישג, שלעניות דעתי לא בא אלא להבליט את הפסיביות שמקשה על דוד לעשות צעד בכיוון של שלמה. הדבר השני הוא שאדוניה בן חגית מסופר עליו, וגם הוא טוב תואר מאוד, ואותו ילדה אחרי אבשלום, הוא רואה באדוניה בן חגית את מה שהוא ראה באבשלום, כאנשים שיופיים החיצוני מרשים אותו ביותר, והוא חושב שזה מעיד גם על יופי פנימי, והוא כאן נופל במה ששמואל בעצמו נפל, שהשם יראה ללבב. ובסופו של דבר כל המערכת הזאת באה לומר שדוד נמצא באמת מצב קשה, אבל כשמגיע רגע האמת ובת שבע ונתן מספרים מלאך אדוניה
דוד מצליח להתגבר על כל המחסומים, על המצב הנפשי הקשה שלו, על האהבה שלו לאדוניהו, אולי גם על הרתיעה שלו מבת שבע, כפי שרמזת מקודם, על כך שזה סוג של מזכרת אבון תמידית כזאת, והוא בא ואומר, לא רק שאני אקיים את השבועה הזאת, אלא אני אוסיף, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא יושב על כיסאי תחתיי. לא שאני עכשיו הודיע שאחרי מותי זה יקרה, ומי יודע מה יקרה כשאני אמות, אלא זה יקרה היום יותר ממה שנשבעתי, כדי שיהיה ברור לחלוטין שאני עומד במחויבות שלי. על כן, אני מודיע ששלמה יושב תחתיי, והוא ממליך, בפעם היחידה אני חושב בתנך, שמלך ממליך את בנו בחייו, ומפנה לו את הכיסא, מה שקשה לפוליטיקאים לעשות בדרך כלל. הוא מפנה לו את הכיסא כדי להבטיח שאותה שבועה שהוא נשבע אכן תתקיים. זה כמובן דברים יפים מאוד. אני אשתמש כאן בביטוי שאני לא אוהב להשתמש בו, אבל אני חושב שהוא מתאים, שאני אגיד רק את תחילתו, כי אני לא אוהב להשתמש בו, הוא מתחיל במילים אלו ואלו. כלומר, ואני אסביר למה שתי הגישות שלנו יכולות להשתלב. יש כאן שני אישים מרכזיים שפועלים מסביב לדוד, בת שבע ונתן. בת שבע, אני חושב, זה מאוד מבליט את הדברים שאתה הבלטת הרבה יותר, ובצורה מאוד מאוד נכונה. את הנאמנות לשבועה, את מה שהוא הבטיח לה, אחרי האסון הגדול שהוא גרם לה, וממש, כי הם בא ולא תהיה לאישה, לא יוכל שלך כל ימיו. כלומר, מה שנקרא את נטילת האחריות על האישה, על כל המשמעות. אתה התגשת את זה, אני חושב, בצורה יוצאת מן הכלל. אני יותר הבלטתי, ואני חושב שגם הדבר הזה יכול להיות נכון, את העמדה שנתן הדבר הזה כל כך בוער בו, ודאי נאמנות של דוד להבטחתו, לשבועה, לקבלת האחריות על מעשה, הוא ודאי שזה חשוב לנתן. אבל אני חושב במבט הכללי יותר, עניין המקדש, שללא ספק כשאתה קורא בדברי הימים כמה דוד חינך את הבן שלו, רק שלמה יכול היה להקים את זה. נתן שבא בשם השראת השם אלוהי ישראל, עם ישראל, בא מהכיוון הזה, ושני הכיוונים האלה, שאחד מהם הוא הנאמנות לשבועה, ואחד מהם הוא בניין בית הבחירה להשם. עד כמה שני הדברים האלה מתחברים. אני לא יכול ממש שלא להיזכר במעשה העקדה. בשבועה היחידה שהקדוש ברוך הוא נשבע לאבות. בי נשבעתי נאום השם. ויקרא אברהם את שם המקום הוא השם יראה אשר יאמר היום באחר השם יראה. השבועה שהקדוש ברוך הוא נאמן לה בכל מצב. ובניית המקדש בהר מוריה. שני הדברים הם מתחברים, וככה אני חושב ששני הדברים שלנו גם כן יכולים בעצם היום הזה לחבור. אז אם ככה, אני אשאל אותך, איך אתה מבין למה השבועה הזאת נזכרת כאן לראשונה? למה היא לא נזכרה בספר שמואל, שדוד נשבע לבת שבע בצורה מפורשת, כי שלמה בנך ימלוך אחריי והוא יישב על כיסי? לאן נעלמה השבועה הזאת? אני חושב שהדבר הזה בכוונה לא נזכר. היוון שאני חושב שיש שם פסוקים במקום, ואלה הם הפסוקים של נתן הנביא, וכך כתוב שם, וינחם דוד את בת שבע אשתו ויבוא אליה וישכב עמה, ותל את בן ויקרא את שמו שלמה, ואדוני אהבו, וישלח ביד נתן הנביא ויקרא את שמו ידידיה בעבור אדוני. הייתה כאן אמירה, זה הבן שעליו אמר נתן, אני אהיה לו לאב, והוא יהיה לי לבן. ועליו הוא אומר, כן, שהוא יבנה בית לשמי והכינותי את כיסא ממלכתו עד עולם. הנקודה הזאת של החיבור של שלמה ישירות אל הקדוש ברוך הוא דרך נתן, לא בגלל שבועתו של דוד, הוא שנזכר בספר שמואל, ספר מלכים מזכיר לנו גם, הייתה שבועה של דוד, וזאת השבועה שקיימת יותר מכל. את הפסוק בתורה שמביא לנו קבלת אחריות, ולא תהיה לאישה לא יוכל שלך כל יום. אז אני, בבחינת האלו ואלו בערך, הייתי מוסיף כך. אני חושב שאחד הדברים החשובים להדגיש בכלל, כשאנחנו מדברים על פרשת דוד ובת שבע, זה שכשדוד לקח את בת שבע אחרי מותו של אוריה, זה לא היה איזשהו פרי תכנון מראש,
אלא זה היה אחריות שהזכרת פה. אני חושב שדגש, אנחנו רואים את זה במילים, וישלח דוד ויאספה אל ביתו. הביטוי הזה לאסוף אל ביתו מזכיר לנו את פרשת פילגש בגבעה, ואין לאסוף אותם לביתו. זה מתוך אחריות וחסד, לא שדוד תכנן מראש לקחת את בת שבע, אבל הוא לקח אחריות על מה שהוא עשה. ויחד עם זאת, האחריות הזאת והשבועה שהוא נשבע, יכול להיות שהייתה חלק מנקיחת אחריות, אבל דוד לא באמת היה שלם עד הסוף עם השבועה הזאת. זה אולי הרד"ק אומר שזה חלק מהמילים וינחם דוד את בת שבע אשתו, שם הוא גם נשבע לה. אבל השאלה היא מתי הוא באמת יפנים את השבועה הזאת. משל למה הדבר דומה? אנחנו מכירים את דברי האחים, אבל אשמים אנו על אחינו, כי שמענו איך ה... אבל אשמים אנחנו על אחינו, אשר היינו צריכה תפשו בהתחננו אלינו ולא שמענו, על כן בא אלינו... כן, בהתחננו אלינו ולא שמענו, אבל זה כתוב בפרשת מקץ, פרשת וישב, לא כתוב שהוא התחנן אליהם. אז אמרה הנחמה ליוביץ' שכשהוא התחנן אליהם בוישב, הם לא שמעו את זה. מתי הם שמעו את זה? כשבאה עליהם הצרה בפרשת מקץ. אני חושב באותה מידה אנחנו יכולים לומר גם פה, שהוא נשבע את זה מתוך אחריות, אז הוא נשבע את זה. אבל מתי הוא יפנים את השבועה? עכשיו, במבחן הגדול של דוד, אולי הייתי אומר, המבחן האחרון של דוד, בתחילת ספר מלכים, כשהוא עומד בפני המבחן הזה, האם אתה לוקח את מלוא האחריות על מה שאתה עושה, מה שקרה? כאן הוא שמע את השבועה באמת, ולכן השבועה נזכרת רק פה, כי רק פה היא באמת הופנמה אצל דוד עד הסוף. טוב. אז אני חושב שהסיפור הזה של אבישג, איך שלא יהיה, בסופו של דבר הוא חלק מסיפור של תשובה, ואולי בזה אנחנו יכולים לסיים. בפתקה שהזכרת. בפתקה, ובקשר להושענא רבה, הסיפור הזה של דוד הוא בעצם סיפור של תשובה. דוד הקים עולה של תשובה, והסיפור הזה הוא אולי הסיפור האחרון של דוד המלך, וגם בו יש מימד של השלמת התשובה מתוך האחריות שהוא לוקח כלפי בת שבע, ובזה אנחנו מחברים את בכלל אישיותו של דוד להושענא רבה. זה לא רק העובדה שהוא שפיזין, אלא בגלל שיותר מכל אדם אחר, דוד הקים עולה של תשובה, יש לו כמה וכמה סיפורי תשובה ותיקון, ונאה דוד המלך שיהיה האושפיזין ביום שבו אנחנו מקווים שבעזרת השם נחתם לפית כתבה. תרצה לומר משהו לסיום? נוסיף אולי מילה אחת על הפתקה הטובה. על פי פשטי המקראות, השנה מסתיימת לא בכ"ט אלול, אלא בכ"א תשרי. כלומר, חג האסיף בצאת השנה. חג האסיף תקופת השנה, כשהשנה גומרת לאסיף. האסיף, זה סוף השנה, שאספת את כל פירות השנה, ולכן גם מצוות הקהל, מקץ שבע שנים במועד שנת השמיטה, מקץ שבע שנים בסוף שנת שבע שנים. ממילא, שמיני עצרת, או כמו שאנחנו רגילים לקרוא לו שמחת תורה, זוהי תחילת השנה, שאנחנו מבקשים גשמים, מתחילים לחוש, מבקשים גשמים, מתחננים, שייתן לנו שנה טובה. ועל כך אמר הרבי מקוצק, אם בשמחת תורה היינו צריכים לסמוך על התורה שלמדנו, הרי היינו צריכים לקרוא את הבגדים שלנו ולשבת על הרצפה ולהתאבל. כמה כבר למדנו לעומת מה שהיינו צריכים לעשות. על מה אנחנו שמחים בשמחת תורה? על התורה שאנחנו עתידים ללמוד בשנה הבאה. ועל פי זה החתן העיקרי, הוא דווקא חתן בראשית. כאן אנחנו מתחילים את השנה החדשה, עם התקווה החדשה, שהקדוש ברוך הוא בימים האלה יגזור עלינו גזרות חדשות וטובות, ויראה לנו איך כל ההנהגה שלו איתנו בימים האלה הייתה לטובה, ורק תחו עינינו מראות.